היי, ערב טוב. שירה של להקת הרוק הבריטית קווין, Love of My Life, שנכתב ב-1975 על ידי הסולן, הלהקה פרדי מרקיורי, בסיוע של הגיטריסט בריאן מיי. לשיר הפופולרי היו ביצועים וקאברים רבים. בזמן מסע של מעבורת הקולומביה לחלל, ביקש האסטרונאוט הישראלי אילן רמון להשמיע את השיר. השיר הועבר למעבורת, ולאחר השמעתו אמר רמון, בוקר טוב ומיוחד לאשתי, רונה, אהבת חיי. אני מזמינה את רכב יוב לביצוע השיר, עמית, בר, ליטל, ענבר מולד, דנה, לי, ענבר בינר, לינה, שחר, גיא ואני רוני, ילווה בפסנתר מיתר דירוש. תודה לגיל לברון על העיבוד שהכנת לנו. Bye.